שלום לכולם, יום ג' ה-18 לחמישי, אנחנו במערכה מול ארגון הטרור חמאס בעזה, אנחנו ביום התשיעי של המערכה הזאת. הסרטון יהיה טיפה שונה, בהתחלה אני אסביר על מה הסרטון, לאחר מכן אני אביא לכם את הסרטון עצמו עם תרגום לשפה העברית, לאחר מכן אני אקשר אתכם לאושיות רשת של המגזר הערבי כדי שתראו את החשבונות שלהם, כמה כוח יש להם במגזר הערבי, כמה עוקבים, מה הם עושים בחיים. והסרטון הרביעי בעצם זה יהיה אוצר מילים של הסרטון עצמו הנוכחי, כדי שתעשירו את הידע ובעצם תדעו ערבית על הדרך. אז היום אושיות רשת סלבס, רובם מצפון מדינת ישראל, חיפה ונצרת, הוציאו סרטון תמיכה לעשות שביתה כללית, שביתה כללית במדינת ישראל, ככל הנראה במטרה לפגוע בחוסנה הכלכלי של מדינת ישראל. שימו לב, אותם סלבס, כאשר תיכנסו לחשבונות שלהם באינסטגרם ובטיקטוק ובפייסבוק, אתם תראו שכולם עם BMW ורכבים, כל המנשי עסקים מאוד מאוד עשירים, פרזנטורים ודוגמנים, והם מבקשים מהעם, כביכול האנשים הפשוטים, שאחרי קורונה בקושי יש להם כסף, לא הלכו לעבודה, כדי שאותם עניים יהיו יותר עניים. לא ראיתי במחאה שלהם או מחאה דומה נגד ארגון הטרור חמאס. כאילו לא ראיתי את אותם פרזנטורים הולכים ליד גבול הדרום ומבקשים מאיזה מדינה כלשהי, מדינה ניטרלית, לחסל את ארגון הטרור חמאס, כי הוא בעצם רוצח את העם שלהם. הם טוענים שעזה זה העם שלהם, העזתים כביכול, ולא אכפת להם שארגון הטרור חמאס רוצח ילדים עזתים, ומדברים פה על מדינה ועל הכבוד וכל הדברים האלה, ושום הזכור בכך שרוצחים את העם שלהם, ארגון ערבי שהוא חושב שהוא אסלאמי, שהוא חושב שהוא דתי, שזה אבסורד לחלוטין, זה שביתה מטומטמת. אחד הסלבס שלא מופיע בסרטון עצמו, מוהנד, הוא בעצם אומר יש לנו ככה וככה רופאים ורוקחים ואנשים בשופרסל וברמי לוי, והביא הרבה מאוד מקצועות, אומר אנחנו נשבות והם ישמעו את המחאה שלנו. אני לא יודע על איזה מחאה מדובר, אבל זה מה שהם רוצים לעשות, שביתה כללית. אז דיברתי הרבה, בואו תראו את הסרטון, כל שאלה שיש בשמחה רבה אני פה למענכם בשבילכם. בשורות טובות. عشان ارضي عشان شعبي عشان كرامتي عشان حقوق المسلوبه مني اضرب احمي نفسك وشعبك باضرابك خد موقف وعبر عن غضبك باضرابك احمي نفسك باضرابك احمي اطفالنا باضرابك ساعتها بنكون بخير صح صح شو بعد بدك اسباب عشان تضرب بهم مش قوتنا ووحدتنا عشان ارضي عشان شعبي عشان كرامتي عشان حقوق المسلوبه مني اضرب احمي نفسك وشعبك باضرابك خد موقف وعبر عن غضبك باضرابك احمي نفسك باضرابك احمي اطفالنا باضرابك ساعتها بنكون بخير صح صح شو بعد بدك اسباب عشان تضرب بهم مش قوتنا ووحدتنا عشان ارضي عشان شعبي عشان كرامتي عشان حقوق المسلوبه مني اضرب احمي نفسك وشعبك باضرابك خد موقف وعبر عن غضبك باضرابك احمي نفسك باضرابك احمي اطفالنا باضرابك ساعتها بنكون بخير صح صح شو بعد بدك اسباب عشان تضرب بهم مش قوتنا و